רוצה להראות לכם איך מנקים מחבת שלצורך העניין נשרפה לנו פה. אז בכוונה האמת צרפנו כדי להראות את הצינום. אני שם מים חמים, אני מחכה שהמים יהיו חמים, שממש היד שלי כאילו כבר חם לי מדי. ממלא קצת מים. ובמים האלה נותן בעצם משהו כמו 5 דקות שזה ישרה ביחד עם הלכלוך. אוקיי? במחבת. אחרי שישרנו, אנחנו לוקחים את החומר של סלד מאסטר, האבקה עם עבר הוולקני, שמים ממש מעט, כמו ששמים טלק. תראו, יש לנו עדיין קצת את הלחות של המחבת, שמים את הטלק, רואים? לא צריך יותר מזה. ואני לוקח כמה קוביות של נייר סופג. מכיוון שהמחבת לחה, אני בעצם לא צריך שום דבר, אני לוקח את הנייר הסופג יחד עם האבקה ומקבל בעצם משחה אפורה. ושימו לב, עוד לא הפעלתי לחץ וכל מה שהיה שרוף נעלם. אתם רואים? תראו איזה קל זה. כמובן שאחר כך, למרות שהחומר הוא חומר אורגני, חייבים לשטוף עם מים וסבון, וזה כדי שלא יהיה לכם טעם של אפר וולקני באוכל אחר כך. אבל זה לא משהו שאם מישהו עכשיו טועם אותו, אז הוא יקבל עירה או משהו כזה. שימו לב, ממש כמה שפשופים, וכל מה שהיה שרוף איננו. כמובן שמה שצריך עוד לעשות, אגב, הלבה פה, כן, האפר הוולקני, והלכלוך פה, ואז כמובן לשטוף במים וסבון את המחבת. המחבת הזאת מוכנה לפנקק הבא. תראו, זה יפה.